שלום, אני איתן שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון היום אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן רמקול, או יותר נכון סאבוופר, שלא עובד תקין ב-100%, עושה קצת קולות מצרצרים לא נכונים. אז אנחנו קצת נתקרב כדי שנוכל לשמוע אותו. אנחנו כרגע קיבינו את המוזיקה. אני אפיל טיפה את המוזיקה כדי שאנחנו נשמע את הקולות שהוא עושה. אוקיי, עכשיו לא שומעים שום דבר מיוחד, אבל ברגע שאני אגביר טיפה את הווליום, אתם תשמעו שהוא נכנס למין איזשהו מצב של תעודה שהוא מתחיל לצרצר. אני אשמיע. שומעים? הווליום הוא בערך 17, ואלה הקולות שאנחנו שומעים. בווליומים נמוכים אין את הבעיה הזאת, ברגע שהווליום קצת עולה אז אנחנו מתחילים לשמוע את הצרצורים האלה ויש לנו איזשהו ניחוש לגבי מה הצרצורים האלה יכולים להיות. אז דבר ראשון אנחנו ננתק את הרמקול מהחשמל וננתק אותו מהחיבור שלו למערכת, נפתח אותו ונסתכל פנימה ונראה איפה יכולה להיות הבעיה. אוקיי, ניתקנו את הרמקול מהחשמל, ניתקנו אותו מהכניסה שלו, ומה שנשאר לנו עכשיו לעשות זה לפתוח פה את כל הברגים. הברגים פה הם ברגים שהם צריכים מפתח שנקרא טורקס, זה המפתח הזה. אוקיי, אתם רואים יש לו פה מין צורה של כמו כוכב כזה, יש כאלה קוראים זה כוכב, יש כאלה טורקס, לא משנה, השם המקצועי שלו זה טורקס. אנחנו לקחנו את המפתח המתאים ופשוט נפתח את כל הברגים האלה. אוקיי, פירקנו את כל הברגים. אוקיי, ועכשיו אנחנו ניקח את כל החלק הזה ופשוט נוציא אותו החוצה בעדינות. בעדינות הוא מחובר לחוטים בפנים, מן הסתם. אוקיי, ונשאר לנו, כדי שאנחנו נוכל את כל זה לקחת החוצה ולעבוד עליו, נשאר לנו פה לנתק את שני החוטים האלה. הם פשוט מתנתקים במשיכה עדינה, חוט אחד, חוט שני, ואנחנו צריכים לעבוד על הדבר הזה. עכשיו, מה שבדרך כלל קורה בלוחות כאלה, שהבעיה היא בעיה באחד הקבלים, ואחד הקבלים הגדולים שיש. אלה קבלים. זה קבל, והחשד שלנו הוא שאחד הקבלים האלה התייבש, וכתוצאה מזה התוצאה הסופית של זה הצרצורים שאנחנו שומעים. עוד פעם, אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל רוב הסיכויים שזאת הבעיה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל מקרוב ותחת אור על הקבלים האלה, אנחנו נראה שהקבל הזה, הראש שלו שטוח לחלוטין, בעוד שהקבל הזה, הראש שלו הוא טיפה כמור. טיפה יש לו כיפה כזאת, כמו גבעה כזאת, קטנה, כמעט בלתי מורגשת. רוב הסיכויים שהקבל הזה הוא הקבל הבעייתי, ואנחנו צריכים לקנות בחנות קבל כזה בדיוק, כאשר מה שרשום עליו זה מה שחשוב. רשום עליו פה 2200, כאן רשום 2200 מיקרו פרד 35 וולט, ואנחנו צריכים להביא קבל כזה בדיוק. אז אנחנו קודם כל ניגש לחנות, נקנה כזה קבל, ואחרי שנקנה קבל כזה, אנחנו את הקבל הזה נוציא מהמקום ונרחיב במקומו את הקבל החדש שקנינו, וגם נשווה ביניהם כדי שנראה בדיוק את ההבדלים ביניהם ולמה הקבל הזה בעצם הוא הקבל שאנחנו חושדים בו. אנחנו רוצים לפרק את הקבל הזה, וגם רואים שהוא פה קצת כבר התחיל להתייבש גם כן, וכזה כאילו קצת יצא מהמקום שלו. ובשביל לפרק את הקבל הזה אנחנו צריכים את שתי הרגליים האלה, את הרגל הזאת ואת הרגל הזאת, להוציא מהם תבדיל ולתת משיכה לקבל ולהוציא אותו החוצה. אז אפשרות אחת, אנחנו לוקחים מלחם ואנחנו מנסים להתיך את זה ונותנים משיכה, נתיכים עוד קצת, נותנים עוד משיכה, עוד משיכה, עוד משיכה, עוד משיכה. לפני שאנחנו מוציאים, חשוב מאוד לשמור על הקוטביות. לקבל יש קוטביות, יש לו פלוס ומינוס, המינוס מופנה החוצה מהלוח, וזה חשוב מאוד מאוד להקפיד על הקוטביות הזאת. אם לא רק שזה לא יעשה את העבודה, גם הקבל יתפוצץ לנו בפנים.
אז המינוס כלפי חוץ, ואז אנחנו נוציא אותו עד הסוף. עוד משיכה פה, עוד משיכה פה, ויש לנו את הקבל בחוץ. אנחנו רואים שהוא עבד קשה במהלך חייו. אוקיי, אז קנינו קבל חדש. קודם כל אנחנו מוודאים שהנתונים שלו נכונים, אז יש לנו 2200 מיקרו פרד ויש לנו 35 וולט, ואנחנו יודעים איפה המינוס, ומן הסתם הצד השני זה הפלוס. ורק, אני רק רוצה להשוות בין שני הקבלים כדי שתראו את ההבדל ביניהם. אם אני מסתכל פה על החלק העליון, אלה שני הקבלים, זה הקבל החדש, זה הקבל הישן. הקבל החדש הוא שטוח לחלוטין, והקבל החדש יש לו מין גבעה, הישן, סליחה, יש לו מין גבעה קטנטנה, קשה לראות אותה במצלמה, קשה לראות אותה, בעין קל לראות אותה. הגבעה הזאת אומרת שהקבל התייבש, התנפח, ואיבד בעצם את התכונות המקוריות שהיו לו כקבל, ולכן אנחנו שומעים את הצרצורים האלה. אז מה שאנחנו נעשה, נשים את הקבל הזה במקומו. אנחנו מחברים אותו במקום, אמרנו המינוס בחוץ, מכניסים רגל אחת פה, רגל שנייה פה, תוקעים אותו, טיפלה נפסק את הרגליים כדי שהוא לא ייפול, ואנחנו מלחימים אותו למקום שלו. רגל אחת, רגל שנייה, וגם נקצוץ כמובן את העודפים. ועכשיו מה שנשאר לנו זה להרכיב אותו חזרה לתוך המקום ולראות שהוא עובד. אז בואו נרכיב אותו. אלה שני החיבורים שאליהם אנחנו רוצים, צריכים לחבר את הקבלים של הרמקול. גם אי אפשר להתבלבל, כי הפלוס הוא רחב והמינוס הוא צר, אז אנחנו גם לא יכולים להתבלבל בין הפלוס למינוס. אז אנחנו דוחפים את המינוס במקום שלו, נעיצה קלה, את הפלוס במקום שלו. אוקיי, הם יושבים במקום, מינוס במקום, פלוס במקום, ואנחנו מחברים חזרה את זה. לא צריך להבריג כרגע את כל הברגים, רק לצורך הבדיקה שנראה שזה באמת עובד, נבריג איזה שני ברגים שזה יישב במקום, ונלך לחבר אותו חזרה עם החשמל שלו ועם הכניסה שלו מהרסיבר. בורג שני, ונלך לחבר אותו ונראה שהוא באמת עובד כמו שצריך. חיברנו את הרמקול חזרה לחשמל, וגם את הכבל שלו שמגיע מהרסיבר. אנחנו כרגע בלי ווליום, אנחנו נעלה לאט לאט, לאט את הווליום, ואנחנו נשמע באמת אם המוזיקה שומעים אותה כמו שצריך בלי צרצורים או לא. בווליום נמוך לא הייתה בעיה, אז ננסה קודם ווליום נמוך. אוקיי, אנחנו בווליום נמוך ולא שומעים שום בעיה, אבל נגביר את העוצמה של הרמקול, שאז באמת קרתה הבעיה, ונשמע מה אנחנו שומעים. הצליל נקי לחלוטין, אחלה בסים שבעולם. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לתקן סאב וופר מצרצר. בסך הכל החלפנו קבל אחד שעלה כמה שקלים בודדים. חסכנו בערכה גסה בין 200 ל-300 שקל רק על התיקון הזה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו לבד, ונתראה בסרטונים הבאים. אז להתראות!